רולינג ואקשי. זה לפעמים אסירים עם דם על הידיים, אנסים ואסירים שעשו עבירות קשות מאוד עם אלימות קשה מאוד. שלום, אני קטי פרי ואני גרה בשוהם. אני נשואה לאופר ואימא לשלושה ילדים, לדלית, לתומר וליובל. אני כיום מפקדת פחות הדרומי בשירות בתי הסוהר. אני משרתת בשירות כבר 30 שנה. עשיתי מגוון של תפקידים בכל תחומי האסיר והביטחון והמודיעין. פיקדתי על בתי סוהר והייתי ראש מינהל משאבי אנוש. לפני התפקיד הנוכחי הייתי סגנית מפקדת מחוז, והיום אני מפקדת המחוז הדרומי שמונה 9 בתי סוהר, רובם בתי סוהר ביטחוני. אנחנו בשב"ס אחראים בעצם על שלומם וביטחונם של האסירים. במחוז דרום יש כ-5,000 אסירים. אנחנו בעצם עושים המון כדי לשקם אותם, על מנת שכשהם יצאו מהכלא, יחזרו יותר מתוקנים לחברה. במתחם בתי הסוהר בבאר שבע יש לנו 4 מרכזים יצרניים. המרכזים היצרניים מעסיקים כ-700 אסירים שיוצאים מדי יום לעבודה. קודם כל הם מסתכלים בשכר, הם מקבלים שכר ויכולים להוציא הביתה שכר עבור המשפחה, כי בסך הכל הם נכנסים לכלא והם צריכים להמשיך ולפרנס את המשפחה. ולכן אנחנו מפעילים תוכניות שיקום, תוכניות טיפול, כיתות חינוך, מדרשות, וגם מעסיקים אסירים בתעסוקות. התעסוקות שלנו מונות מפעלים מגוון שונה, החל ממפעלי ריהוט, דרך מפעל של יצירת בדים, יצירת מפות, מצעים, מפעלים שמייצרים חומרי ניקוי כמו מטליות. אחד הערכים שמובילים אותי בעבודה זה בעצם האמונה באדם. האמונה שאפשר להוביל ולהכין תהליך של שינוי ולראות את התוצאות. פעם אחת מול אנשי הסגל שלי. במחוז יש כ-2,500 אנשי סגל ממגוון תפקידים. זה סוהרי ביטחון שנמצאים יום יום באגף והחיכוך מאוד גבוה עם האסירים. וסגל מגוון של עובדים סוציאליים, קציני חינוך, רופאים, פסיכולוגים, אנשי טיפול, אנשי טכנולוגיה. לולא האמונה שהם יכולים להוביל את השליחות שבה אנחנו נמצאים, אי אפשר היה לעשות את העבודה. מצד שני, האמונה באסיר. לתת לו את האור בקצה המנהרה, לתת לו את הכלים, לצפות ממנו, להכווין אותו, ובסוף בסוף לראות תוצאות. ובעצם שואלים אותי לא מעט, למה לך? למה את צריכה להתעסק כל כך הרבה שנים? העבודה הזאת היא עבודה שוחקת, עבודה קשה, עבודה עם גורמי סיכון, עבודה עם חיכוך. אז זה לב העניין. זה הסיפוק שיש לי בעבודה עם אנשים ולא עם ניירות. להכיר את המקרים, להשפיע, להוביל דרך, להוביל תהליכים. אני לא חושבת שהייתי יכולה להיות במקום עבודה אחר. שהיה נותן לי כל כך הרבה. העבודה, המקום, נתן לי כל כך הרבה, ואני מרגישה שעכשיו אני מחזירה.